לוקחים גרעין, שמים את זה בתוך האדמה, משקים את זה, יוצא קודם כל... לא, שורשים זה בתוך אדמה, כשאחר השורשים זה כבר מאוחר. יוצא גיבול, אחר כך נתאבל, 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 עד שנושא כמו מכר, עד שעולה ועולה, ואחר כך פרחים, אחר כך ענפים, עד שגודל אילן מאוד גדול, עם מאות ענפים ואלפי עלים, וכל עלי יש לזה פרי, מגרעין אחד, וכל פרי יש לזה, כל הפורס 10 או 15 גרעינים, ומכל גרעין יכולים עוד. ככה זה ילדים. הילדים עכשיו הם קטנים. אם משקים את האילן, יצא משהו נפלא, אילן נפלא, ואם חלילה לא מטפלים, יוצא השם ישמור אילן, פירות, מלא, תולעים. זה חשב שלום יכול להיות עם הילדים שלנו. זה אף פעם לא, אף פעם לא מאוחר. בפרט אני מדבר עם אלה שיש להם ילדים קטנים. תרחמו עליכם, תרחמו על הילדים שלכם. שולחן שבת זה הפעם היחידי שישב ביחד הבעל והאישה והילדים, ששיעור זמירה של שבת, תספרו סיפורים לילדים. כך יהיה לכם ילדים טובים, אם משקיעים בילדים, מכניסים בילדים,